כמה שבועות קמו שתיים שחושבים את עצמם חכמים גדולים. פתחתם חשבון עם כל יהודי ויהודי, אז נגד כולם פתחתם חזית. הדלקתם אש לא קטנה, לכבות אותה? אי אפשר. אם הם ימשיכו לעשות את זה, הם יעוררו תגובות שהם לא מדמיינים לעצמם. אין סוף לעונש של מי שמטעה, מי שמסית ומדיח. עונשו של כל אחד ואחד, כמו שאותו יימח שמו, אותו אחד מייסד הנצרות, אותו אחד מה שקורה איתו למעלה, עכשיו נאמר את הגמרא בגיטין ונזל, נאמר שם הגמרא, דנים אותו בצואה רותחת, חבילה של צואה, של פסולת שיוצא מהקיבה של בני האדם, וחתולים וכלבים ואריות ונמרים, רותחת, מבעבעת, שם שמים אותו, שם הוא נענש כרקור רגע. זה ככה, את זה לא הבאתם, כל הכנסיות, כל הצלבים שלהם, הצלב הגדול הזה על הארו בברזיל, מתפוצץ לרסיסים, לכל העולם, וכולם יראו את זה. כולם יראו את זה. אבל להוציא את השקר של כולם החוצה. את השקר של הנצרות הזאת החוצה. שבשם כביכול בורא עולם, בשם כביכול יש לו כתפיים מרחבות, הוא לוקח את העוונות של כולם. של כולם, את העוונות של כולם הוא ייקח. שום דבר, כולכם תהיו נקיים, כולכם תבואו לשתם של גן עדן. איזה שטויות, כמה דפר בן אדם יכול להיות, כמה סתום בלום, כמה דביל ומפגר, אין מילים אחרות, בן אדם יכול להיות בשביל להאמין לשטות המפגר.